שלום צופים יקרים, במגזין הפעם 4 כתבות. הגינה הקהילתית ברמת אלון שבחיפה, היכרות עם האי עיקריה ותושביו מעריכי החיים, אירוע אקוואטון בבריכת הטכניון, ולסיום קליפ על הגורים באגמון החולה. בכתבה הראשונה נתוודע לתהליך הקמתה של הגינה הקהילתית ברמת אלון, דרך הקשיים שבדרך ועד לערוגות המלבלבות. בערוגת הגינה מסביב לחבית עמדו לרקד כרוב עם כרובית. אני הייתי הראשון, והיה כמה חבר'ה, בערך היה 12-18 אנשים, ויש אנשים התחילו ויש אנשים עזבו, לא יכולים לעבור. וואי, פרח מהמם. אבל אני יכול שיבריקו. הפרויקט של הגינות הקהילתיות, כמו שאתם יודעים, זה איזשהו פרויקט משותף של העירייה, של החברה להגנת הטבע ושל התארגנויות מקומיות. שעוזר בהקמה זה מתנסים. מלבד המים שהעירייה נותנת, היא גם נתנה לנו פה את הגידור. וניכר מפרי גנהו תנים ורימונים ובסלו על שכמהו תנים. נאחל לכולנו ביחד הצלחה, וכל הסוד של הגידול קשור לאדמה. חלקה העליונה והחלקה התחתונה היא אמורה לשמש את כולכם לחלוקה של כל הגן הענק הזה. כל אחד תהיה לו את הגינה שלו, יוכל לגדל בעתיד. יהיה תמיד שביל הליכה, כי אם החלקות יהיו צמודות, לא, זה אי אפשר. זה יהיה בלתי אפשרי לעבוד. זה הנגישות שלכם לגינות, זה הדבר הכי חשוב. לחפור לשים באדמה, לא, זה אנחנו נעשה מזה קומפוסט. ערוצה, אנה, אין מה להגיד. אין כמוך. זה התלהבות. אבל אם היא תעשה את זה בערוגה, זה לא יהיה כל כך טוב. אני אשמח עכשיו שאם כל אחד יגיד את השם שלו, ואיך היה לו מפעמים קודמות, או מה הוא מצפה. שרה. מה את חולמת שיהיה פה? זה מקום כיפי שאפשר לבוא אליו, שעת הפנאי, לא קשור קצת מלפפון, קצת עגבנייה. כן. אדר? כן. שמי זאב, אנחנו גם מהטלוויזיה הקהילתית, אילן מצלם אותנו, אנחנו נעשה סרט גם על הנושא של הגינה הקהילתית. אנחנו נראה תוצרת, הגינה שלנו תפרח, ואני מקווה מאוד שאנשים יתמידו, זה הכי חשוב. אני מיכל, כנ"ל. אני רוצה. ואם יצא איזה מלפפון, אז מה? על הכיפק. אני יהודית, ומאוד שמחה לבוא ולעבוד כאן ולהתקדם, באמת לגדל מלפפונים בלדי, ודברים האלה. טוב, אני אסתים, ואני... התוכנית שלי זה לעשות פה גינה בעקבות סיפורי ילדים, אבל כמו שזה נראה לי עכשיו, טרקטור של 2 עבודה יעשה את העבודה יותר טוב ממה שכולנו נעשה במשך חודש ימים. נתגבר בכל הכוחות על כל המאמורות שמחכות לנו פה, אם זה בפנייה לעירייה, אם זה אנחנו בכוחות עצמנו, ריימון תנדנד וכולנו ננדנד, ואני מאמינה שיהיה בסדר. אני עליזה, תמיר קודם. תמיר, נו. תמיר, קודם כל הכבוד לך שהבאת כיבוד. כיבוד לילדים. אני מאיפה אני יודע מה אמא מביאה. לא אומרת לי גנבי. טוב, ניתן לאמא להגיד. אנחנו רוצים שתהיה פה גינה יפה, שנהנה, שנעשה הכל בכיוון חיובי, שיהיה כיף. וריימון? דיברתי היום עם העירייה, עם סוהל, והוא אומר שבשלב הזה הוא לא יביא לנו אדמה, וזה הרבה כסף, כרגע אין לו תקציבים לדבר הזה, והוא אמר שהייתה פה צמחייה שהגיעה לכמעט 5 מטרים, ואם צמחייה הגיעה ל5 מטרים, 20 שנה לא נגעו אז פה. אפשר, אז כן יש פה אפשרות לגדל. עצמם נשארים, ולכן בן אדם שהיה, שהוריד את העשבים היה הרבה יותר טוב.
אז בואו נסכם שנהיה אופטימיים, את הבעיות ננסה לפתור כמה שאפשר. ביום הזיכרון, בתום הטקס, דיברתי עם סגן ראש העיר. והוא הבטיח לי שתוך שבועיים יביאו לפה אדמה. יחד עם טרקטור, שהטרקטור הזה יוריד פה את הגבעה הזאת. אין לי מושג מה הבטיחו לכם. הלוואי ויגיע האדמה. אם זאת הערוגה שלנו, אז אנחנו לוקחים מעדר ומעלים את האדמה מכיוון הזה לכאן, לכל האורך, אחרי כן מהצד השני, אותו דבר. ומה שקורה לנו, פשוט נוצר לנו ערוגה גבוהה. דבר שני, התהליך שמה שקורה עכשיו, אנחנו צריכים לגרף ולאסוף כמה שיותר את כל ההסביעה. עם הידיים, עם העדר, עם הגרפה. עבודי כל חיינו, מכל צרה תוציאנו, יא חלילי, יא חלילי, יא חלילי. מה שצריך לעשות, צריך להשקות את החלקה, כמו שכמה השקו פה. לבוא יום למחרת, ואז האדמה תהיה כמו חמאה. ואז אתם הופכים עם קלשון או עם מעדר, ואתם מתחילים לבנות לכם ערוגות. העולם עומד על עבודה, יושיבו בכל תודה. נפזר קומפוסט על הערוגות, ואתם כבר יכולים לזרוע ולשתול כל מה שאתם רוצים. זאב שאל מקודם, ואני ראיתי הרבה גינות בעיר, אני חושב שזה אחת הגינות, אני לא חושב, זה אחת הגינות, אתה יודע מה, אני אגדיר את זה בוטה, זה הגינה הכי יפה שאני ראיתי בכל ההיבטים, גם במרחב הפתוח שלה, יש הרבה גינות שהן במקומות כאלה אטומים, גם במרחב הפתוח שלה, גם באיך שהיא נראית, במראה הראשוני כשאתה בא, הסידור שעשיתם הוא מקסים, כאילו אף אחד לא ישאל מה זה. הסידור שאתם עשיתם של הערוגות והשבילי מעבר בין הערוגות, אם כל השטח בסוף יהיה ככה, זה פשוט, זה עושה סדר וזה עושה... אבל אנחנו מגיעים לשלב שאנחנו רוצים את הציבור. דיברתי מקודם על מרחב ציבורי, אנחנו רוצים לחבר פה כמה שיותר אנשים. הפעילות עם בית ספר למשל, אז תהיה ערוגה לבית ספר. זה לא ערוגה לכל ילד. נכון, אבל אנחנו מקווים שחלק מהפעילויות שנעשה עם בית ספר, אז גם הילדים יביאו את ההורים. לא משנה, להראות להם את הערוגה שהם עשו, להראות להם את המלפפון שגדל, לקטוף, לעזור. זה גם חיבור של ההורים לבית ספר, זה גם חיבור של ההורים לגינה. לכן אני אמרתי להם היום עוד בבוקר ועכשיו, שמה שחשוב זה המפגש. זה מה שחשוב, הכיבוד, השתייה, זה לשבת. העבודה תחכה, אז לא יהיה אבנים היום, יהיה אבנים פעם הבאה.
ייחודו של האי איקריה, אחד מתוך האיים הרבים השייכים ליוון, הוא בגילם המופלג של תושביו. מרדכי נמט, שביקר שם לאחרונה, תוהה מהו הסוד לחיים הארוכים. איקריה הוא אי שנמצא בים האגאי, אחד מ-1,100 האיים ששייכים ליוון. הוא נמצא בחלק היותר מזרחי של הים האגאי, זאת אומרת קרוב מאוד לחוף הטורקי, כ-40 קילומטר מהחוף הטורקי. קצת ככה בסביבה שלו, יש לנו את סמוס שקרוב אליו מאוד. ההקשר הגיאוגרפי של איקריה הוא מאוד משמעותי, כי באזור הזה של הים האגאי יש הרבה מאוד שערות, יש רוחות מאוד חזקות, יש זרמי ים שמאוד קשה לנווט בהם, מאוד מסוכנים, ולכן ההגעה אל איקריה וההגעה מאיקריה היו מסוכנים מאוד וקשים מאוד, ולכן האנשים שחיו באיקריה נותרו די מבודדים לאורך תקופות ארוכות בהיסטוריה. השם של איקריה נגזר ממיתוס יווני על שני אנשים, דדלוס שהיה מדען ואיקרוס שהיה הבן שלו. המיתוס מספר על כך שדדלוס בנה מבוך באי קרטים, ושם נכלה איזשהו יצור מיתולוגי שנקרא מינוטאורוס. ולאחר שהגיבור האתונאי הרג את המינוטאורוס בעזרתו של המדען דדלוס, המלך של קרטים החליט לכלוא את איקרוס ואת דדלוס, אביו המדען, במבוך הזה שהם עצמם בנו. ומכיוון שדדלוס היה מדען כל כך מוצלח, הוא בנה זוג של כנפיים, בעצם שני זוגות של כנפיים, אחד לו עצמו ואחד לבנו, ובעזרתן של הכנפיים הללו הם מה שנקרא פרסו כנף ועפו מהאי. זה על פי הסיפור המיתולוגי, ודדלוס כמובן התריע בפני בנו שלא יתקרב לשמש, כי אז הדונג שמחבר את הנוצות לכנפיים יימס. בסופו של דבר איקרוס לא שמע לעצתו, התקרב אל השמש, הדונג נמס בכנפיים, ואיקרוס צלל אל הים וטבע בדיוק בנקודה שנמצאת מול חופיו של האי איקריה. ולכן הוא קרוי איקריה על שם אותו בן של דדלוס, איקרוס, מהמיתוס המפורסם. דבר ראשון, הבחינו בכך שלאי יש מוניטין של בריאות כבר הרבה מאוד שנים. כבר לפני 2500 שנה היו מגיעים אל האי הזה כדי להירפא, בעיקר במעיינות חמים, והיא ריפאה אנשים. דבר שני, נודע כבר לפחות בכתובים, איפשהו במאה ה-17, אחד מהבישוף המקומי, אמר שהאי הזה יש לו מים מאוד טובים, לא רק מעיינות חמים, אלא גם מים רגילים מאוד טובים, אוויר מאוד טוב, והתושבים שלו חיים עד יותר מגיל 100. לא יכלו להוכיח את זה בעצם עד רק המאה ה-21. ואז התחילו לעשות כל מיני מחקרים כדי לראות האם הסיפור הזה של אריכות הימים של התושבים הוא רק מיתוס או שזה עובדה ברורה. ואכן מחקרים הוכיחו שאחוז מאריכי הימים מעל גיל 100 באיקריה הוא מאוד לא נורמלי. במאה ה-21 התחילו מחקרים לבדוק מה הם הגורמים בעקבותם אנשים באיקריה מצליחים להאריך חיים מאוד, וגילו דבר ראשון שאחד מהגורמים החשובים ביותר זה העניין של הפחתת מתח. ואיך זה בא לידי ביטוי באיקריה? אנשים באיקריה הרבה פחות אכפת להם מזמן, מלעמוד בלוח זמנים, בלהיות מתח מזה שהם לא מספיקים כל מיני דברים. אנשים באיקריה לא עונדים שעונים, ואם הם עונדים שעון, לא כל כך חשוב להם בדיוק מתי הם יגיעו ואיך הם יגיעו וכמה הם יספיקו. אם אתה מזמין מישהו לארוחת בוקר, אם הוא יגיע בארוחת ערב, אתה לא תכעס עליו. אנשים מתעוררים כשהם מתעוררים בבוקר, מתחילים לעבוד, הולכים לישון כשהם עייפים, באמצע ישנים שנת צהריים. אין להם בוס על הראש, כי רובם עוסקים במקצועות חקלאות או מקצועות עצמיים. אז זה גורם מאוד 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 חשוב מבחינת המתח המופחת של האנשים. והמתח המופחת הזה מתבטא בעוד הרבה מאוד דברים. למשל שתיית יין, זאת אומרת הם שותים 3 כוסות יין נניח ביום, כך שזה מפחית להם את המתח, נותן להם רגיעה. כשהם אוכלים, אז הם לא אוכלים בלחץ ומתח כמו שאנחנו צ'יק צ'ק ככה להספיק ולרוץ לעבודה. הם אוכלים עם עוד חבר, עם עוד בן לוויה, והארוחה היא גם הארוחה שמלווה בעניין חברי, בשיחה, ככה דבר שמשרה על הפעולה של האכילה רוגע ושלווה. גורם נוסף כמובן הוא הדיאטה המקומית.
דיאטה ים תיכונית. העיקר הם מלקטים הרבה מאוד מהמזון שלהם, בעיקר בחורף. הם מלקטים עשבים ירוקים, שבשם שלהם נקרא הורטה. ביניהם למשל עלי חלמית, עלי עולש, וכל מיני דברים שגדלים בשטח. והיתרון הגדול של זה, שזה גדל בשטח ולא באדמה חקלאית, הוא שהאלמנטים הבריאים מהקרקע, המזינים מהקרקע, קיימים כל הזמן ולא מדלדלים בעקבות גידול אינטנסיבי חקלאי. דבר נוסף, הם שותים תה מאוד בריא שנקרא סידריטיס, אז זה מסייע להם, וכמובן לאורך כל החיים, לא לשנה, שנתיים, לאורך כל החיים שותים את התה בערב ברגיעה עם איזושהי נגיעת דבש כיפית, וכך הם נפטרים מהרעלים בצורה מאוד יעילה. עוד משהו לגבי הדיאטה, הם אוכלים מעט בשר, פעם בשבוע. רוב הדיאטה שלהם היא בעצם צמחונית, שמתוכה הם משתמשים הרבה מאוד בשמן זית, טרי כמובן שהם עושים בעצמם או שהשכן שלהם עושה, והרבה חלב עז, שגם הוא יש בו כל מיני הורמונים או אנזימים שהם בריאים מאוד לגוף. לגבי דבש, באי הזה מייצרים דבש, הוא נחשב הדבש האיכותי ביותר בעולם. יש סוגים מסוימים של דבש שקיימים אך ורק באי הזה. וזה בעיקר מכיוון שבאי יש הרבה מאוד שטחי בר, שהם אינם מעובדים, והדבורים לוקחות את הפרחים שלהם שאותם שטחי בר, שכמובן גם אין בהם ריסוס. וכל האי הזה לא משתמשים בשום חומרי הדברה. דבר נוסף כמובן שהעיקרים באופן מפתיע, דווקא העניים ביותר מביניהם, אלה שמעריכי חיים ביותר, באזורים המסורתיים ביותר, וזה מכיוון שהם עושים פעילות גופנית, מה שאנחנו קוראים לו מתונה. הם לא עושים ספורט בעיקריה, לא תמצאו אותם רצים ריצות מרתון, או נוסעים באופניים, או דברים מהסוג הזה, אלא הם פשוט הולכים ברגל. עוד גורם אחד מאוד מאוד חשוב, זה חיי הקהילה. בעיקריה אין דבר כזה שאתה אף אחד לא צופה בך ולא יודע מה אתה עושה. כן, זה מקום מאוד קטן, חיים שם בסך הכל 8,000 תושבים, ולכן הם חיים בקהילות, ואם אתה מתנהג בצורה לא ראויה, אז מישהו יבוא ויעיר לך. אני אתן לכם דוגמה פשוטה לגבי שכרות. למשל, בעיקריה, אנשים לא משתכרים. אנשים לא משתכרים כי מי שמשתכר זה נתפס אצלו כחולשה. כן, אתה לא שלטת בעצמך, השתכרת. החברים שלו ירגישו שהוא לא מתנהג לקראת השכרות, והם ייקחו אותו, וככה ידאגו לזה שהוא לא יגיע למצב של שכרות. והפרטיות, אין מילה לפרטיות בכלל בעיקריה. זאת אומרת, כולם יודעים מכולם כל הזמן, וכולם משגיחים על כולם כל הזמן, ואחד מהדברים שנובעים מזה, זה שאין בעיקריה פשע. זאת אומרת, אנשים לא נועלים את הבתים שלהם, אנשים לא נועלים את המכוניות שלהם, משאירים את המפתחות בתוך המכונית. דבר נוסף כמובן, אנשים ממשיכים בעבודה שלהם כל החיים. זאת אומרת, אנשים לא יוצאים לפנסיה. יש לו מוסך, הוא יעבוד בו עד כמה שהוא יכול. הקשרים המשפחתיים מאוד חשובים, והם גם מחזיקים את בן המשפחה, גם במיוחד מי שמגיע לגיל מבוגר, שיש לו איזשהו תפקיד גם במשפחה וגם בקהילה. דרך אגב, מה שחשוב מאוד לגבי עיקריה, לא רק זה שהם מעריכי חיים מבחינת הכמות, הם גם מבחינת האיכות. זאת אומרת, הם מצליחים לשמור על צלילות נפשית וגופנית עד גיל מאוד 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 מאוחר, עד יום מותם. And here they have only a small trace of dementia. When you come to New York City, I'm going to take you out to some nightclubs. We're dancing naked after the wine. If you don't like what you see, get out of here. בעיקריה יש חגיגות שנקראות חגיגות יין, פנגירי, ובחגיגות הללו אנשים שותים את היין העיקרי, שהוא גם הוא סוג של יין מאוד מאוד, יש לו טעם מאוד מיוחד ושונה. היו מפיקים אותו במין גתות טבעיות עם מסלע הצפחה שנמצא באי, והאלמנטים הטובים מתוך סלעי הצפחה היו מחלחלים להם בתוך היין וגורמים גם הם לבריאות טובה. אז שותים הרבה מהיין, כולם באים ומתכנסים ביחד, קונים ביחד אוכל, בעיקר בשר עז, ורוקדים, בעיקר רוקדים ריקודים, מנגנים את המוזיקה העיקרית שגם היא ייחודית, היא שונה ממוזיקה יוונית אחרת. רוקדים את הריקודים העיקריים שהם גם הם שונים, ושמחים ונהנים, ואם צריך לעזור למישהו, עוזרים, אוספים כסף באירועים הללו, ואם צריך לסייע למישהו שנמצא בצרה או שאין לו אוכל, אז יעזרו לו, או שיש לו איזושהי בעיה, נניח הוא צריך איזשהו ניתוח, אז יעזרו לו בניתוח הזה, יסייעו לו כספית וכלכלית כדי לשרוד. בעיקריה אתה לא נשאר לבד. מכל הבחינות, גם אם אתה קצת אינדיבידואליסט ולא אוהב כל כך חברה, אז יסחבו אותך ככה ביד למעגל הריקודים או לפנגירי, ואתה תרקוד ותשמח ביחד עם כולם, וגם אם אתה נתקלל לצרה,
יסייעו לך, יעזרו לך, ופשוט הם מבינים שכך צריך לחיות. המרכז הישראלי להתעמלות במים השתתף באקוואטון העולמי בבריכת הטכניון בחיפה. המטרה הייתה התרמה למען ילדים חריגים. יום האקוואטון שהתקיים השנה בטכניון בחיפה מתקיים באותו תאריך ב-72 מדינות מדי שנה ומיועד לתרומה לקהילה. שזה אומר הצלמים, יוני במוזיקה, תודה רבה רבה רבה, וכמובן יעל שהיא באה לעשות את שפת הסימנים, זה יהודית סדרה, ותודה לארגון שאנחנו נותנים לו את הכסף שעושה עבודה מדהימה. ולסיום, צילומים מרהיבים של אלפי עגורים השוהים בארצנו בדרכם מאירופה לאפריקה החמה. אשר אפור מעל הים, אילו ציפורים
היו דוברות כבני אדם. תודה שצפיתם במגזין רמות, מקווים שנהנתם, להתראות במגזין הבא.